רבותיי, כמה חשוב לדון כל אדם לקו זכות. משה קפה כותב רבנו, כדע כי צריך לדון כל אדם לקו זכות. הוא לא הבדיל בין רשע ללא רשע. כל אדם צריך לדון אותו לקו זכות. זה קשה מאוד. אדם שיציק לך, איך אני אדון אותו לקו זכות? אבל תדעו לכם, ביהודי יש משהו קדוש. יש נפש שלא קמל ממש. ודאי שהוא עשה את זה טוב פעם. או שיש בו נקודה טובה, אין דבר כזה שלו. ואומר רבנו, אם אתה רוצה להחזיר אדם מתשובה, תדון אותו לקו זכות. חפש אצלו נקודות טובות. גם אצלך צריך לחפש נקודות טובות. אבל קו זכות זה דבר גדול מאוד, רבותיי. אומרים רבותינו הקדושים, כל מי שדן את חברו לקו זכות, גם בשמיים ידונו אותו לקו זכות. ומי מאיתנו, רבותיי, לא זקוק שידונו אותו לקו זכות? מה עשה בהלל, רבותיי? הגמרא אומרת שעשה סעודה בביתו. הוא בא אליו אנשים, תלמידי חכמים, והוא עשה סעודה בבית שלו. לפני הסעודה, אומרת הגמרא, בא אני על פתחו ואמר לאשתו, צריך אני לשאת אישה היום. יש לי חתונה, אני מתחתן. ואין לי כלום לסעודה של הנישואים. כלום. אשתו של הלל הייתה בת 90, אל תשכחו. נטלה אשתו של הלל את כל הסעודה שרצתה לתת לאורחים, והביאה לעני. וחזרה מיד ואלה שעיסה, עיסה אחרת כמובן. זה לא כמו העיסה של היום, שזה יותר קל. פי אלף יותר קשה. בת 90, רבותיי, הלל היה בן 100 ומשהו. ובשלה עוד פעם את התפשילים. כן, תבשילים חדשים. כמובן שהסעודה הגיעה באיחור מאוד מאוד רב. ואמר שהגיעה לתת את הסעודה, הביא את המגשים וכו'. אמר לה הלל, ביתי היקרה, זה אשתו, כן? מפני מה לא הבאת לנו מיד את המאכלים? אמר לה את זה באפה, באהבה גדולה. סיפרה לו את כל המעשה. אמר לה, ביתי, תדעי לך, אשתי היקרה, גם אני לא דנתי אותך לקו חובה אלא לקו זכות. וידעתי שכל מה שאת עושה זה לשם שמיים, וגם העיכוב הזה זה לשם שמיים. רבותיי, כמה אנחנו רוצים שידונו אותנו לקו זכות, שיבינו אותנו, שלא יכעסו עלינו. כמה טוב, רבותיי יקרים, כמה טוב יהיה אם כל אחד יחשוב ככה לחבר שלו. לא ימר לחוס עליו. אם חברו נהג לא קשורה, לא יכעס עליו בליבו. רבותיי, אני לא מדבר שיש בית דין, צריך בית דין, אבל יש הלכה. אם אדם עשה לך, לקח לך, גנב לך, ודאי שיש לדון אותו בית דין. אבל רבותיי יקרים, אני מדבר פה על אדם שכעס על בן אדם, אדם שבדין חייבים אם יש הלכה, רבותיי. אנחנו לא מדברים על זה. כמובן, אחרי שנגמר הדין והכל והוא שילם, גם אז צריך לדון. מסכן, יצר הרע התגבר עליו, וכן הוא רצה להכות בי, וכו' וכו', אבל זה אחר בדין. אבל כל פנים, בדברים עניינים פשוטים, כעס, ריב שכנים, עניינים, או חברים סתם, לא ימהר לקרוס. אם חברו לא נהג כשורה, לא יכעס עליו בלב שלו, יברר אצלו את העניין. כמו הלל, תראו בסיפור איזה יופי, הוא לא בא במתקפה, למה לא הבאת לי, מה תראי אורחים, אלא לדבר בנחת. ידידי היקר, אתה העלבת אותי, אתה יודע, אתה זרקת ליד כולם והעלבת אותי. איזה בושה עשית לי. למה? זה בדון של בירור, של רצון להבין, מדוע עשית לי את הדברים האלה. תדעו לכם, ברוב המקרים, אדם מדבר יפה, גם יש אשתו, רוצה לברר את העניין. כן? רוצה לברר. אם היא תגיד לה את זה, אם היא תגיד לו את זה, או הפוך. כן? בלי כעס, עם רצון באמת להבין, רצון, איך אומרים,
נגיד את זה בלשון יפה, נדבר יפה, נדבר יפה, נדבר את העניין בצורה יפה, מה יקר למהר לכעוס? הרי המשנה אומרת, ודן את כל האדם לקו זכות, מה זה את כל האדם? רבותיי, זה הכוונה לברר את כל מה שעבר על האדם. הוא עושה שגיאה, הוא תברר את כל המערכת מסביב, מה גרם לו? מה גרם לו, רבותיי? כמובן שהפשט זה את כל האדם, ממש. ממש. מסופר על אחד המקורבים של רבי אריה לוין, זכר צדיק קדוש לברכה. הוא נהג להסתובב בין בתי הכלא. אתם יודעים, רבי אריה לוין היום מסתובב הרבה בכלא, היום מחזק את האסירים, ואחד המקורבים שלו היה מתלווה אליו, וזה הדבר הזה, הסיפור הזה היה באחד השבתות, ומספר המקורב הזה שהוא רואה את רבי אריה לוין לוחץ את יד, את איזה יד אחד של אסיר אחד רוצח מגושם שרצח יהודי שצלם אלוקים לא ניכר על פניו. היה נראה אדם מסוכן, אדם, כן, אדם שהוא לא... והרב שואל לשלומו, מאזין לשיחה שלו. המקורב הזה כותב, נדעמתי והרערתי אחר מידותיו של רבי אריה לוין. אחרי מי הוא מערער? השם ישמור ויציל. הצדיק רבי אריה לוין. וכך הוא אמר, איך יכול להיות שהוא מפריז באהבה הבלתי מסויגת הזאת לזולת? מה, גם אם רוצח צריך לאהוב אותו? הרי הוא רצח את אשתו. השם ישמור. טוב, אומר המקורב הזה, תשמעו טוב. למחרת בשבת הוא בא עוד פעם עם אריה לוין. זה היה ביום ראשון הכוונה. הסרתי את התפילין מעל ראשי. הוא היה בינתיים מתפלל, עד שהרי רבי אריה לוין לחץ ידיים, וזה בינתיים הניח תפילין, כן, הניח תפילין. והוא הסיר, כן, הוא אומר, הסרתי את התפילין מעל ראשי, ואת הטלית וכולי, קיפלתי את הכל, ואז ניגש אליי אותו אסיר. האסיר הזה, המסוכן הזה. להגיד את השם שלו, השם שלו מוכר. וביקש אותי שאני אשיש לו את התפילין ואת הטלית. אני אומר המקורב של רבי אריה לוין, אני פיקפקתי, מה פתאום? מה, רוצח ישים, אדם שידם מגואלות באדם ישים את התפילין שלי? אבל הוא הפציר בי הרבה ונעניתי לבקשתו. וכך אותו אחד הניח תפילין, אותו אסיר בפינת החדר, עטף את עצמו בטלית, אתר את ראשו בתפילין, וכך הוא ממלמל מתוך הסידור. כמה אסירים הפליליים שהיו שוכנים בתא שלו ביקשו את רשותי, כך אומר המקורב, אמרו לו, כבוד הרב, אתה רוצה שנרביץ לו? אמר להם, על מה? אמר, תראה, הוא מזלזל בכל היהדות, תראה, הוא מניח תפילין ביד ימין. זאת אומרת, הוא היה ימני, ואדם שהוא ימני צריך להניח ביד שמאל, אבל הוא הניח בימין ולא בשמאל. זה אומר שהוא מזלזל, והוא רוצה לך להראות לך את הזלזול שלו, ובתפילין שלך, אם אתה רוצה, אנחנו נרביץ לו. המקורב אמר, המקורב של רבי אריה לוין אמר, חלילה, לא, לא, אל תרביצו לו, אני אברר את, אני אחקור את הדבר. לאחר שהוא גמר להתפלל, הוא בא למקורב של רבי אריה לוין, והמקורב שאל אותו, תגיד לי, למה הנחת תפילין על יד ימין? הרי אתה ימני, אתה צריך להניח על השמאל. מה, אתה מזלזל ביהדות כאילו? מה, רצית להראות לי שאתה... איך אתה יכול לעשות דבר כזה? ואז אמר לו, תשמעו טוב, אמר לו בהתרגשות רבה, האסיר הזה, לאחר ביקורו של רבי אריה לוין, שהוא חיבק אותי ונשק אותי ודיבר איתי ושאל לשלומי, הרערתי על מעשיי והתחרטתי על כל מה שעשיתי.
והרגשתי צורך מאוד להתפלל. אבל איך אני יכול להניח תפילין קדושים על יד טמאה? הרי היד השמאלית שלי איתה הרגתי, איתה רצחתי, אבל היד שלי הימנית היא טהורה. ואותה שמעתם רבותיי, תראו מה זה, אתה יכול לראות בן אדם, אתה יכול ישר לרדת עליו, למה אתה נמניח בימין, למה? אבל תראה איזה מתמימות ופשיטות, בא ואמר היד שלי הזאת היא טמאה וזה טהורה. ואני לוחץ את היד הזאת לרבי הרי לוין. אז תבינו, תבין כבוד הרב, שאני מתבייש להניח על היד השמאלית. רבותיי, זה לא זלזול, אני מאמין שלקדוש ברוך הוא היה שעשוי מזה. ואז אמר המקורב, רואי לי, רואי לי מיצרי, איך אני דן אדם לקו חובה. ברוך השם שבררתי את האמת באהבה גדולה, וכות הוא ברר את האמת בנחת, בשפה ברורה ובנעימה. היה עוד מעשה באיזה אסיר קומוניסטי, היה שחצן, צעיר, גס רוח, והוא השתדל להוציא את רבי אריה לוין מהכלים שלו. כל אימת שהוא רואה את רבי אריה לוין היה ביום השבת, ושהוא בא לחצר בית הכלא, היה מציק סיגריה והולך לידו כדי להכעיס אותו. והוא רואה שרבי אריה לוין לא מתרגז. אי אפשר להוציא את רבי אריה לוין מהכלים שלו, אי אפשר, אין דבר כזה. רבי אריה לוין היה מקדים לו שלום, מברך אותו בשבת שלום. וכשאותו אסיר פנה אל רבי אריה ואמר לו, למה אתה מתעסק עם שקרנים ורמאים פה בכל הכלא? זה שמעשן, אני מדבר, זה בא שאל אותו. ענה לו רבי אריה, למה אתה מוציא לעז על בני אדם צדיק יקר? אמר הצעיר, אומר לו, כי סבור אתה שהסירים האלה הם דתיים, שאתה בא להניח להם תפילין? אני יושב עם הם בכלא, רוצה, רואה איך הם אוכלים בגילוי ראש, איך הם מעשים שבת, כולם צבועים פה. אמר לו רבי אריה, לצעיר הזה, האם אתה מכנה את אלה שקרנים ורמאים? חלילה לך. תאמין לי, אומר לו רבי אריה, שאני לא נותן את העיניים שלי בראש שלהם אם מכוסה או לא, אני מתבונן בלב היהודי שלהם, ולפניהם גלויי לב, והוא חם ויוקד. אני אוהב את היהודי עצמו, קודש קודשים הוא בפנים, זה שהוא מכוסה עכשיו בכל מיני, אז מה? אבל בפנים הלב חם, הלב טוב, הלב של צדיקים. לא חלפו ימים רבותיי, והאסיר הזה כשהם מפחים ברבי אריה ממהר לחבוש כיפה, וגם כמובן היה נמנע למבקרים הקבועים בבית כנסת, הוא היה כל כך אוהב את הרבי אריה לוין, בסוף חזר בתשובה גם. לכן רבותיי, ידיעה עם טובה שקו זכות, רבי אריה לוין העלה אנשים שהיו בתוך תאום הנשייה של החטא. ורבותיי, ברמות שלנו, כי אנחנו לא רבי אריה לוין, בואו נסתכל בעין טובה על החבר. בואו נזכור את דברי חז"ל הקדושים, כי מי שדן את חברו לקו זכות, גם בשמיים ידונו אותו לקו זכות. ומי מאיתנו רבותיי לא זקוק לכך? לכן רבותיי, מי שיכול להשתדל לדון לקו זכות, כל יהודי, לא מדבר על גויים, אין לדון אותם, אין מה לדון אותם. אבל אתה יהודי, רבותיי, תדון את חברך לקו זכות. תזכור שתמיד, תמיד, רבותיי, לזכור שברגע שאדם דן מישהו לקו זכות, בעוד רגע אנחנו פה נמצאים הנפשות, אז הנשמות למעלה, על כל בן אדם יש דין. אז בודקים אותו בדין, לראות אם מה הוא עשה באותו יום. ואותו יהודי שדן לקו זכות מציל אותו ומעלה אותו, והידי נקודה טובה הוא יכול להעיר בנשמתו שיחזור בתשובה. ואז כשאתה עולה אחרי 120 שנה, אומרים, בוא נה, אתה יודע את זה דנת לקו זכות?
תדע לך שבזכותך הוא חזר בתשובה. אתה לא יודע אפילו, אתה לא זוכר אותו, אתה לא מכיר אותו, לא זוכר כלום. לכן רבותיי, בוא נדון את כולם לקו זכות. אנחנו צריכים את זה גם לעצמנו, שידונו אותנו לקו זכות. חזק וברוך רבותיי.